ביטחון עצמי, יש מטרות שרוצים להשיג, משברים, מחלות או קשיים למיניהם. ופה אני יכולה לעזור להם בעזרת הידע שלי והניסיון באימון אישי, באימון משפחתי, בדמיון מודרך ו-NLP, שזה כלים נוספים שעוזרים לי בתהליך הזה. ולכן אם אתם גם כן רוצים לעזור לאנשים להגיע לנועם במעגלי החיים שלהם, אז תפנו אותם אליי ואני אעזור להם יחד איתכם. תודה רבה, יעל נועם, נועם במעגלי החיים.